שלום לאלוף משנה במילואים דוקטור שאול אריאלי, מומחה בנושא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. שלום. שלום, לוסי. אז אתה מזהה הבדלים בעמדה של חמאס במשא ומתן ככל שעובר הזמן? יש אצלו שינוי שהוא שינוי דרמטי בעקבות המחיר הכבד שהעזתים שילמו במלחמה הזאת. ודבר ראשון, החמאס קודם כל מוכן לוותר על השליטה האזרחית שלו ברצועה, ודבר שני, הוא גם מוכן לוותר על הנשק הכבד שלו. הוא מעוניין להישאר עם הנשק האישי, בעיקר כדי להגן על אנשיו מפני נקמה של תושבי עזה על מה שהוא חולל להם. ולכן זהו שינוי מאוד דרמטי מבחינת החמאס. כמובן, השאלה הגדולה תהיה למי הוא יעביר את המקל. אבל בהיבטים של המשא ומתן, כדי להצדיק חלק מהסבל הגדול שעובר על העזתים, הוא מנסה, מה שנקרא, למקסם את זה בסעיפים שציינתי קודם, וכמובן בשחרור אסירים, שזאת נקודה מאוד כאובה בחברה הפלסטינית. כן, אבל הקלף היחיד בידי חמאס הוא החטופים, אז למה שהוא ישחרר אותם? כן, לוסי, אבל אנחנו יודעים שבעצם שחרור של החטופים התבצע כמעט כולו, למעט מבצע אחד או שניים, על ידי אותו הסכם שחתמנו עם החמאס, ולהזכירך, לצערי, אנחנו גם אלו שהפרנו אותו. ועד היום זה עבד. אבל אתה מאמין שהם גם יסכימו לוותר לגמרי על השליטה בעזה? הם מדברים על זה והתבטאו על זה בעיקר בימים האחרונים, על נכונות מלאה לוותר על השליטה האזרחית שלהם ברצועה, ולהעביר את זה לידי ועדה, הם קוראים לזה ועדה טכנית, אבל ועדה טכנית כמובן פלסטינית. הבעיה המרכזית זה למשל, בניגוד ללבנון, שממשלת לבנון כשלטון מרכזי, גם אם חלש מאוד, יכולה לאכוף את רצונה ולקחת אחריות במקום החיזבאללה ולפרוק את החיזבאללה מנשקו, אנחנו בעצם מונעים את האפשרות של שלטון מרכזי כזה ברצועה, ואם לא ייווצר שלטון מרכזי אחראי ברצועה, אנחנו נמשיך באותה מדיניות אומללה של מה שנקרא כיסוח דשא, שאחת לכמה חודשים נצטרך לפעול צבאית ברצועה. כן, אני אגיד לך מה, זה נראה שיש כאוס כרגע בעזה. נכון, כאוס לא ישרת את ישראל בשום צורה. ברגע שאין כתובת מרכזית שיכולה לשאת באחריות לאירועים שקורים משם, אנחנו בעצם נצטרך להתמודד עם פלגים ותתי פלגים וכן הלאה. עלינו לנצל את ההזדמנות הזאת שהמלחמה עם איראן הניבה, ההיחלשות של הציר הזה על כלל הארגונים שנמצאים ברצועה, כמו למשל הג'יהאד האסלאמי, או היעדר המימון לחמאס, שפוגע אפילו ברמה היחידנית. זאת אומרת, גם הלוחמים של החמאס היום מוכרים את הנשק שלהם כדי להתקיים. אנחנו צריכים לנצל את כל הסיטואציה החדשה הזאת שנוצרה על מנת למוטט את החמאס אמיתית ובאופן כולל על ידי הכנסת גוף מקובל על החברה הפלסטינית ועל העולם הערבי, וזה יכול להיות רק בדמות הרשות הפלסטינית. רק שבינתיים ישראל ממשיכה לפעול להחלשת הרשות הפלסטינית. לגמרי את צודקת, את כל תהליך ההחלשה של הרשות, ולצערי אנחנו גם לא מפסיקים עם העניין הזה. אנחנו בימים האחרונים נוכחים כמעט בהתמוטטות של המערכת הבנקאית ברשות הפלסטינית. נכון להיום כמעט כל תחנות הדלק הפלסטיניות בגדה מושבתות בהיעדר היכולת לרכוש במטבע זר דלק, ולזה אחראית ישראל, וכמובן דברים נוספים. ללא שינוי מדיניות ברור, מעבר ממדיניות של הקרסת הרשות הפלסטינית לחיזוק של הרשות הפלסטינית, אנחנו לא נמצא לא כתובת בעזה, ולצערי אנחנו עלולים למצוא את עצמנו גם בהיעדר כתובת ברורה גם בגדה המערבית. נכון שזה האינטרס של סמוטריץ', בן גביר ואחרים, אבל ללא ספק זה לא האינטרס של מדינת ישראל, כי המלחמה עלולה לעבור מרצועת עזה לגדה. שאול אריאלי, תודה רבה על הדברים האלה. תודה תודה לך.